Saat, saat, saat. Saat staan ze los, Alba. Saat. En dan heb ik gedacht, dat zal bij de familie komen. En daar had ik ze gezien. Je hebt maar een paar zoveel gezien. גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים למשרד החוץ. אנו נמצאים כאן היום באירוע מיוחד ומרגש, טקס השבת תעודת הספורטאי של אליעזר חלפין, השם ייקום דמו, ומשפחתו, כמעט 40 שנה לאחר הטבח הנפשע בספורטאים הישראלים באולימפיאדת מינכן ב-1972. ברשותכם מספר מילים באנגלית. Ladies and gentlemen, welcome to Israel's Ministry of Foreign Affairs for a special ceremony marking the return of the Olympic ID card of Eliezer Halfin, may his memory be blessed, murdered along with 10 other members of the Israeli delegation to the 1972 Munich Olympics. We are honored to be joined by Israel's Deputy Minister of Foreign Affairs, Eni Ayalon, by His Excellency, the Ambassador of Germany, Harold Kindelman, representatives of the families of those murdered in Munich, and Israel's Olympic Committee. Nimtzeim imanu ayom, Sgan Shar Hachutz Eni Ayalon, Shagir Germania b'Israel, מר הרד קינדרמן, הגברת רימה גולדווסר, אחותו של אליעזר, זיכרונו לברכה, ובעלה אריה גולדווסר, הגברת אילנה רומנו, אלמנתו של הספורטאי יוסף רומנו, השם ייקום דמו, והגברת אנקי רכש שפיצר, אלמנתו של הספורטאי אנדרי שפיצר, השם ייקום דמו. כמו כן מכבד אותנו בנוכחותו מר אריה זייף, סגן יושב ראש וגזבר הוועד האולימפי הישראלי. אני מתכבד להזמין הבמה את סגן שר החוץ דני אילנה. בוקר טוב לכולם. המעשה הראוי של בנו של הולצר טילמן, הולצר טילמן זה השוטר הגרמני שמצא, שהשאיר בעזבונו את תעודת הספורטאי, תעודת המשתתף באולימפיאדת מינכן 1972 של אליעזר חלפין. המעשה הראוי שהוא עשה בכך שהוא מחזיר היום את התעודה למקומה המקודש, למקומה הראוי אצל המשפחה, קודם כל סוגר מעגל, עוד מעגל, אחד מהמעגלים, מעגלי הדם של ישראל בכלל, אבל בפרט של המשפחות של חללי מינכן, י"א החללים.
אבל מה שעוד זה עושה, וזה הדבר החשוב, זה עוזר לנו בהנצחת הזיכרון של 11 החללים, שיצאו בשליחותנו, בשליחות האומה, בשליחות מדינת ישראל, ספורטאים אמיתיים שיצאו לייצג את ישראל בתחרות ספורטיבית באולימפיאדה ב-1972, ולא חזרו בגלל טרור פלסטיני נתעב, טרור פלסטיני אכזרי, שלצערנו גם מלווה אותנו עד היום. אז בהזדמנות זאת, שאני גם באמת אשמח להעניק לרימה גולדווסר, אשתו של אליעזר, את התעודה. אחות. אני חושב שגם ראוי יהיה באמת לזכור את כל החללים, ובאמת זה מאוד מרגש להיות כאן במאמן הזה יחד עם אילנה רומנו, אלמנתו של יוסף רומנו, עם אנקי רכס פיצר, רעייתו, אלמנתו של אנדרי. כמובן, אנחנו מכבדים את אריה זייף, שבאמת הגיע לכאן, מאוד מאוד חשוב. ואני רק יכול, במהלך האירוע הזה, לבקש מממשלת גרמניה, מהשגריר הגרמני, לעשות הכל ולראות האם אותה דוגמה שיש לנו היום של החזרת התעודה של אליעזר חלפין, האם אפשר יהיה לעשות מאמץ לחפש כל פרט או כל תעודה או כל דבר שיוכל באמת לחזור למקומו הטבעי הביתה של כל אחד מהנרצחים במינכן. Mr. Ambassador, first of all, we wanted to appreciate very much the German government and, of course, the family of Mr. Holzer Tillmann. They did the right thing, finding a very sacred remnant of memory of Eliezer Halfin. And, of course, we would appreciate, and if there will be any other artifacts that can be found of the 11 murdered sportsmen, Israeli sportsmen of Munich, 1972, of course, we would be very heartfelt appreciative for that. אז אני חושב שזה אולי בעיקר המסר, שאלף, אנחנו סוגרים מעגל, בית, זה חוזר ומחזק ומנציח את שמות ואת זכר ואת המפעל הגדול של 11 הספורטאים, ואני מאוד מקווה שיהיה לזה המשך כשנוכל למצוא תעודות נוספות או חפצים נוספים שבאמת יחזרו הביתה. אני רוצה רק לציין, ובזה אני אסיים, שבעוד אנו בישראל מנציחים חללי טרור, מנציחים אנשים שבאמת פעלו לטובת האנושות, שבאו עם מסר של שלום, שבאו עם מסר של אחווה ושל שיתוף פעולה, כמו שספורטאי מינכן עשו, באותו זמן שאנחנו כאן מנציחים את זכר החללים, שנרצחו על ידי טרוריסטים פלסטינים, צריך לזכור את זה, דווקא אותם פלסטינים מנציחים את זכר הרוצחים. רק לפני מספר חודשים נפטר, כן, בסיבה טובה, אני חייב לציין, מוחמד דאוד עודה. כן, אבל יחסית, חי הרבה יותר ממה שהוא היה צריך לחיות, והונצח, וזכרו הונצח כגיבור פלסטיני, לא פחות מאשר יושב ראש הרשות הפלסטינית, אבו מאזן. וכאשר אנחנו מדברים ורואים את מה שקורה סביבנו, ואנחנו מדברים על הסכמי שלום ומסעים ומתנים ורצון להגיע לשלום, צריך לזכור שהשלום מתחיל בתרבות. השלום מתחיל בהוויה. וזה לא מספיק לעשות שלום שהוא יהיה חוזה על הנייר או שהוא יהיה חוזה בין ממשלים. השלום צריך להיות ולחלחל ולבוא מלמטה. השלום צריך להיות שלום של תרבות בין עמים. פיוס אנחנו צריכים, פיוס בין הפלסטינים לישראלים, אבל הפיוס הזה לא יוכל להיות אם
והרשות הפלסטינית ימשיכו להנציח רוצחים וחללים כמו דלאל מוגרבי שקראו על שמה בשנה שעברה כיכר ברמאללה, רחובות על שם כל מיני מה שהם קוראים שהידים, רוצחים נתעבים של חסרי מגן, של חסרי ישע, פשוט רוצחים של אזרחים, וכמובן מה שקרה במינכן זה אחד מהרגעי, הייתי אומר, השפל באמת של ההיסטוריה של הספורט, והייתי אומר אפילו של ההיסטוריה של הטרור הבינלאומי. אז שוב, אני באמת שמח מאוד, גם אילנה וגם אנקי ואריה, וכמובן רימה ואריה גולדבסר, שהגעתם לכאן. אנחנו גם מתכבדים עוד פעם בנוכחות השגריר הגרמני, ואני הייתי באמת רוצה לקרוא לרימה, אחותו של אליעזר חלפין, לקבל את התעודה המקורית, עם באמת התמונה הכל כך יפה פה של אליעזר, עם החתימה שלו, שהוא חתם על תעודת הספורטאי. זוהי התעודה המקורית של אליעזר חלפין, אחד מי"א הספורטאים שהצביעו בישראל במינכן ולא חזר בגלל הרצח של הטרוריסטים הפלסטינים. אני חושב שהיום, כמו שאנחנו אמרנו, נסגר איזשהו מעגל, נעשה איזשהו צדק היסטורי קטן בזה שזה חוזר הביתה, חוזר לרימה לאחותו, ואנחנו מאוד מקווים, אנחנו אומרים את זה כאן בתוכנית אילנה ואנקי, והשגריר הגרמני, שנוכל למצוא כל דבר שהוא באמת חפץ או שריד מקודש של אותם 11 ספורטאים, שזה יחזור הביתה. Again, Ambassador, thank you so much for this very, very human gesture, noble gesture, and we just can hope to say that just as the original participants' license and ID of Mr. Eliezer Halfin is coming back home, that we will have the same down for the other sports. Try our best. And thank you so much. אני רוצה להודות לבן אדם שהחזיר את התעודה שהוא מצא אצל אבא שלו, ואני מקווה שעוד ימצאו תעודות של הספורטאים האחרים, ותודה רבה על הכל. תודה, באמת. רימה, זה יום מרגש עבורך? מה זה עושה? בואי תקבלי קצת לשולחן. זה מאוד מרגש אותי, זה לא ידעתי בדיוק שחסרים דברים במסמכים של אחי, והייתי מאוד מופתעת, ואני מאוד הרגש אותי גם איך הכל זה, אני מקווה שלי לדבר. שימצאו גם לאחרים. כן, שימצאו גם אחרים, ו שזה חשוב מאוד גם ש זה אולי אחד הדברים היותר אישיים, אבל היותר גם משמעותיים, צחה. במוזיאון האולימפי. ואנחנו באמת, באמת מאוד מקווים שנוכל למצוא את יתר התעודות ודברים נוספים למשפחות. תודה רבה, ואנחנו נמשיך באירוע. תודה.
תודה. Ambassador of Germany, please. Mr. Deputy Foreign Minister, the family, this is a moving ceremony. We all remember the terror attack, and we are commemorating up to now. 1 year ago, there was a big delegation from Germany for the Maccabiade. A lot of Jewish sportsmen coming to Israel to this very important event. And the first that we did, that we went to the memorial for the victims of Munich and to lay rest at there. And I want to stress what Deputy Foreign Minister Ayalon mentioned, the glorifying of the terrorists. This is really hurting all of us, and it shows that the hate is continuing, and I do not understand that those people are getting any support from governments or organizations like this. And I think it is a clear sign what terror is and what we have to expect, and that we have to unify in fighting the terror. And with this, we are definitely closely and forever on the side of Israel. Thank you. אני מתכבד להזמין את הגברת אילנה רומנו. תהיה לכם שאני נרגשת לאורך כל השנים. גם הגברת שפיצר וגם אני נשאנו על כתפינו בגאווה רבה ובנחישות את זכר הספורטאים, לספר בעולם, בארץ, לילדים, שרצח מינכן לא ישכח לעד. היום זה אחת הנקודות שאני מרגישה צמרמורת בכל הגוף, ואני מודיעה לך, אדוני סגן השר, אני את המסמך הזה לא ראיתי במזוודתו של יוסי המגואלת בדם שחזרה הביתה. קודם כל לבנו של השוטר, מעשה אמיץ, חשוב ביותר. אנחנו אוספים כל פירור, ובדרכנו, אנקי ואני, עברנו הרבה הרבה מכשולים ומחסומים על מסמכים, כך שאנחנו יודעים מה שווה כל מסמך. רימה, חזר מסמך של עזר חלפי, נגע בו ביד, וזה מרגש. כל הכבוד. אני מודה למשרד החוץ, אני מודה לשגריר, אני מודה לוועד האולימפי שהולך איתנו יד ביד למען הנצחה. ואם 40 שנה, כמעט 39 מדויק, זכר ספורטאי מינכן לא נשכח, אני מבטיחה לכם, אם לא אנקי ואני, הדורות הבאים, בנינו ובני בנינו כבר בשלים להמשיך בזכור זכר י' א' חללי מינכן. תודה רבה רבה. בבקשה, סגן יושב ראש הוועד. אדוני סגן שר החוץ, דני אילון, מיסטר אמבסדור, I want to thank you very much on behalf of all of the Olympic Committee and all the Olympic Committee, Olympic community in Israel for creating the possibility to have that emotional ceremony here in Jerusalem in the Ministry of Foreign Affairs. Really, thank you very much on behalf of all the people who are involved in sport and all the people of Israel, in my opinion. ראשית מספר מילים על אליעזר חלפין
ספורטאי שייצג את ישראל באולימפיאדת מינכן. כל ספורטאי חלומו ושיא מאווייו זה להשתתף באולימפיאדה. והימים ההם בשנות ה-70 זה לא היה הימים האלה, התנאים היו יותר קשים, היכולות היו יותר קשות. אליעזר היה בן 24 במותו. הוא היה מכונאי שעבד לפרנסתו, היום יותר קל, ספורטאים מטופלים אחרת על ידי הוועד האולימפי. ספורטאים של אז היו הרבה יותר צריכים להשקיע בפרנסתם, והיה יותר קשה להגיע לאולימפיאדה. הוא עלה לישראל מברית המועצות ב-1969, אני צריך להוציא את המשקפיים, תדעי לא להוציא אותם. השתקע בתל אביב, ועם מותו השאיר אחריו הורים ואחות, שנמצאת פה איתנו, שאני בסוף דבר אתייחס למשפחה האולימפית שמלווה את הוועד האולימפי, שהנציגות הבחירות שלהם נמצאים פה. הוא עסק 11 שנה בהאבקות, במשקל קל עד 68 קילוגרם, בסגנון חופשי, דורג רפואי באליפות הנוער של ברית המועצות לפני עלייתו לישראל. הוא היה ספורטאי מצטיין בהפועל תל אביב ובנבחרת הלאומית, סיים במקום ה-12 באליפות העולם בסגנון חופשי בשנת 1971 בבולגריה. דורג שני בטורניר בינלאומי חשוב בשנת 1972 ביוון, וסיים באותה שנה שלישי בתחרות בינלאומית בבוקרסט, והשתתף בעקבות הישגיו באולימפיאדה הזאת הזכורה לנו לרעה, אולימפיאדה שהייתה במינכן. הוועד האולימפי עושה שנים כדי להנציח את זכר חללי מינכן. המשפחות, הגברת שפיצר והגברת רומנו והגברת גולדווסר, אחותו של חלפי, מלווים אותנו כל הזמן. אי אפשר להגיד שהם לא נותנים לנו לשכוח את החללים, כי אנחנו לא נשכח אותם. כל מי שעוסק במדינת ישראל בספורט לא ישכח אותם. וגולת הכותרת שלנו תהיה, ואני אומר את זה פה לסגן שר החוץ, הוועד האולימפי פועל בכל אולימפיאדה, שבפתיחת כל אולימפיאדה תהיה דקת דומיה לזכר חללי מינכן שנהרגו בהשתתפותם במשחקים האולימפיים. דבר שלא היה כדוגמתו בהיסטוריה, בימים החשוכים שאולימפיאדה התקיימה בברלין אצל מינכן, אצל היטלר, לא קרה כדבר הזה. לא הצלחנו עד היום. הקטע הזה הוא גולת הכותרת של מאבקנו, של הדורות הבאים. יזכרו תמיד שספורט פה בא הטרור ופגע בספורט. וזה יהיה מאבק שלנו, של הוועד האולימפי, בשיתוף עם המשפחות ובשיתוף עם משרד החוץ ועם כל מדינה. אנחנו נמשיך כל הזמן ללחוץ על העניין הזה, למרות שעד היום לא הצלחנו. אני רוצה, זה לא אירוע של להודות, אבל אני באמת בשם הוועד האולימפי מודה לגברת שפיצר, לגברת רומנו, משפחת גולדווסר, על הסיוע שהם נותנים לנו. יש לנו מוזיאון בתל אביב שהקמנו, מהיפים בעולם. כל ראשי הוועד האולימפי בעולם שביגרו פה אומרים שאין מקום כזה, יש בו אתר מיוחד להנצחת חללי מינכן. התעודה הזאת, העתק ממנה, כי העתק הוא של המשפחה, המקור, יהיה גם הוא במוזיאון הזה, ואנחנו לעולם לא נשכח, ואני מקווה שכולם יזכו לקבל חזרה את כל מה שהיה חסר להם. לא נשכח. זה טעם הטקס. תודה רבה. שאתה היית שגריר. לפני שהייתי. אז אתה אמרת בשבילנו את המכתב, בבקשה.
לאהוד ברק שהוא ישאל נכון, אז הייתי יועץ מדיני נכון, קמתי יופי, באמת לא ברור אריה, תודה רבה כוח להמשיך ככה למרות כל הצחקנים למיניהם אתה זוכר את הארוחת צהריים שלנו באום, מה? תודה באמת שבאת הזה, כיוון כבוד לי דרך אגב, הייתי במוזיאון הזה כל מי שבא צריך לבוא יש שם עליית גני החברים שלי נכון אני יודע משהו אנחנו נעשה הכל באמת